נגיד אתך, הרי אנו מקשרים עצמנו בשיעור תורה הזה. להצלחת, אין בעיה. קודם כל לעילוי נשמת. אז הנשא המרחם על כל בריאותיו יחוס, יחמול, הוא ירחם על נפש, רוח ונשמה של הנפטר בשם טוב מן העולם. אבא שלי ניסן אזולאי. ניסן בן שרה סעידה למשפחת אזולאי. נכון. תה נשמת. עכשיו דקה, יש עוד כמה אחרים. יש עוד כמה אחרים. יש את שלומית. שלומית. בת שרה סעידה. יש את דודי או דוד? דוד בן שרה סעידה, מכונה דודי. תן נשמתו צרורה בצרור החיים. רגע, לא סיימנו. סבא שלי אבנר. אבנר בן? אבנר בן חפצי. מסוד בן רחל. וסבתא שרה. שרה. שרה סעידה. בת נעימה. תן נשמתם צורה בצורה חיים עם כל בני ובנות ישראל השוכמים ושוכמים את ממכן ירצון ונאמר אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק יעקב משה ושלמה יברך את השם הטוב קסם בן סיגלית שזכה לעשות פה שיעור תורה שבעזרת השם יהיה לו ברכה והצלחה חזרה בתשובה שלמה באהבה שמחה ואמונה נחת עושר ועושר חן ירצון ונאמר אמן. והינו עמד ה' אלוהינו עלינו מעשינו קונה אלוהינו מעשינו קונהו אמן. אדוני שפתיים תפתח ויגיד את אחרינו מקשרים עצמנו בשיעור תורה זה. להצלחת קסם בן סיגלית, והאישה? קרין בדניס. קרין בדניס. הצלחה בניתוח לילד, יש לו הצלחה בניתוח, איך השם? נריה נחמן. או, נריה נחמן בן? כולם נחמן. בן קסם. האישה, בן? קרין וקסם, שבזה שם הניתוח יצליח. ושבזה שם זכות רבנו הקדוש, רבנו נחמן פגי בן שמחה. בזה שם החל ירצון ונאמר אמן. טוב, בעזרת השם, זכות אברהם, שרה, יצחק, רבקה, יעקב, לאה, אבנר, בן... ענני, רבי יצחק, משלום, אלוהי, זקן, עדי, אריה, קדוש, רבי ישראל, בן שרה, בן יתר, בעל השם, טוב, הקדוש, רבי נחמן, פגע, משמחה, רבי נתן, רבי נפתלי, יצחק, לוי, יצחק, משרה, סשה, זכות רבי, בן ישחי הקדוש, בזכות, רבי נחמן, הקדוש, רבי ישעיה, רבי משה, שלא כעס מימיו, בזכות רבי נתן, רבי נפתלי, יצחק, בתורה שירה, יום ההילולה, רבי שלמה, יצחק, יום ההילולה, אהרן הכהן, רבי יוסף, שם, בן שמעון, אהרן הכהן, בעזרת השם, אוהב שלום, רודף שלום, ואוהב תבואות, קרבן התורה. היום ההילולה א' אב, תאריך היחידי שמוזכר בתורה, בחודש חמישי באחד לחודש. זכות רבנו הקדוש ברוך הוא, רבי יצחק בן שרה אליעזר. זכות רבי ישראל בן שרה, רבי ישראל אבוחצירא, בבא סאלי הקדוש, רבי יששכר בן לאה, רבי יורם מיכאל בן רינה. זכות רבנו הקדוש מהנורא, שתה דום דום מהמגן מוולדניק, בעזרת השם משה רבן רשב"י, הקדוש, שתיים עשרה בן עזר מלך, זכות כל הצדיקים. זכות רבי נתן ורבי נפתלי הרץ מברסלב. זכות רבנו הקדוש והנורא, נחל נובע מקור חוכמה, שמחה ואמונה, רבנו אנחנו מפגעים שמחה, בעזרת השם. יהי רצון מפני אבינו שבשמיים, שמחה, אמונה, ברכה, הצלחה, אומן ראש השנה, בעזרת השם. באמרם מן דיוואן, רבי דוד ומשה, רבי דוד, משה רבי דוד ומשה, בעזרת השם. חן ירצון ונאמר אמן. תרי, תרי. כל אחד קצת. זכות הצדיקים. נראה לי החתן יתחיל. יקום החתן ויברך. מי החתן? יד ימין, צדיקים. ימין השם רוממה, ימין השם עשה חי. בבא סאלי הקדוש אמר שערק זה ראשי תיבות עושים רצון קונם. וערק בהיפור אותיות זה קבל רינת עמך. זה ראשי תיבות קרא, קרא שטן. ערק זה עם א', לא עם עין. קצת לכבוד ראש חודש. היום, רנו, נגיד ביחד, הרנו. לא שומעים, ערנו, מקשרים עצמנו בשיעור תורה זה לכל הצדיקים האמיתיים שבדורנו, לכל הצדיקים האמיתיים שוכני עפר, קדושים אשר בארץ המה, בפרט לרבנו הקדוש, צדיק, צדיק, צדיק יסוד עולם, נחל נובע מקור חוכמה, שמחה מקור חוכמה, צדיק, צדיק, צדיק יסוד עולם, נחל נובע מקור חוכמה, שמחה ואמונה, רבנו נחמן בן פגה. כולם קיבלו? בן, בן מזרחי, הצדיק שליטה. דלוק בקדושה. יבוא בעזרת השם, יבוא. ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב, היום אנחנו נמצאים, היום אנחנו, מי שמדבר, כפה, כפה או לפה? מי שמדבר זה בעיה, אני אומר. בעיה, ראשי תיבות בורא עולם יפתור הכל. טוב,
יהי רצון מפני אבינו של השמיים, שנזכה שיהיה חיזוק גדול היום בלילה. זה ראש חודש אב. ראש חודש, מה זה ראש חודש? ראש חדש. בן אדם צריך להחליט בראש להתחיל מחדש. מה הצדיק מגלה לנו? הנה, קסם הצדיק דיבר איתנו על צדיק האמת. מה הצדיק מגלה לנו? מה זה ראשי תיבות משה? מה שהיה היה. משה, יפה. מה ראשי תיבות משה? מה שהיה היה. משה זה ראשי תיבות מה שהיה היה. משה זה אותיות השם ואותיות שמה. מה שהיה היה. השם איפה שמה? איפה שאתה נמצא. היום בלילה זה ראש חודש אב. ראש חודש מנחם אב. קראנו בשבת, עשינו ברכת החודש. מנחם, הקדוש ברוך הוא, מנחם כל יהודי ויהודי. אב, הקדוש ברוך הוא זה אבא שלנו. מה זה אב? אמונה וביטחון. א' זה אמונה, ב' זה ביטחון, ג' זה גאולה, ד' זה דבקות, איזה התבודדות. אנחנו היום בתשעת הימים, היום בלילה מתחיל תשעת הימים. יש בין המצרים שזה שלוש שבועות, 21 יום. מי הוא זין בתמוז, עד תשעה באב זה 21 יום. 21 ימים האלה זה ימים קשים. ימים קשים בין המצרים. ומתי הקושי הכי גדול? מהיום בלילה. כי מתחיל תשעת הימים. למה? הדברים הכי קשים שהראו לעם ישראל זה בתשעה באב. נגזר על המרגלים לא להיכנס לארץ, תשעה באב. מלחמת העולם הראשונה, תשעה באב. מלחמת העולם השנייה, תשעה באב. שואה, תשעה באב. גוש קטיף, תשעה באב. כל הגזירות שהיה לעם ישראל, תשעה באב. למה? חורבן בית ראשון, חורבן בית, הכל בתשעה באב. התחיל ב-17 בתמוז, חמישה דברים, בוטל התמיד. בוטל לתמיד. שרף אפוסטמוס את התורה. משה רבנו שבר את הלוחות. כל הדברים הכי קשים הראו חמישה דברים קשים בי"ז בתמוז, חמישה דברים קשים בתשעה באב. נחרבה ביתר, שהייתה עיר גדולה מאוד. הכל בימים האלה. אבל צריך לדעת שמצד אחד זה ימים קשים, מצד אחד זה ימים גדולים. כתוב בספר עבודת ישראל, המגיד מקוז'ניץ, קודש קודשים, מה הוא כותב? כל רודפיה ישיגו בין המצרים. אתה רודף את השם, איפה תמצא את הקדוש ברוך הוא? בבין המצרים. כל רודפיה אותיות רודף יה, אתה רודף את הקדוש ברוך הוא, איפה תמצא אותו בין המצרים? למה? כי המלך בשדה, קדוש ברוך הוא מסתובב בינינו, בשנייה אתה תוכל להשיג אותו. ככה קשה. אבל בימים האלה הקדוש ברוך הוא מסתובב בינינו, 21 ימים יש בין המצרים. החגים מהתורה, נוריד את חנוכה ופורים, יש לנו שבת אחד, ראש חודש שתיים. יש לנו כמה ימים, כמה ראש השנה, יומיים, ארבע, כיפור, חמש, פסח, חנוכה זה מדרבנן, פסח זה דאורייתא, כמה ימים יש בפסח? כמה זה חמש ועוד שבע? 12. יש לנו את שבועות, 13, יש לנו שמונה בסוכות, 21. 21 ימים של הקדושה כנגד זה בין המצרים. מתי משיח נולד? מתי משיח נולד? תשעה באב אחרי חצות. תשעה באב זה יום הכי קשה כביכול, אבל בחושך הכי גדול אומר רבי נתן, מתי החושך הכי גדול? לפני עלות השחר. יש יהלום במצולות ים, צריך לרדת למטה למצולות ים להוציא את היהלום, היהלום תמיד נשאר. אומר הבעל שם טוב הקדוש, מצד אחד בין המצרים ימים קשים, חורבנות, בית ראשון, בית שני, דברים הכי קשים. מצד שני, משיח נולד בתשעה באב אחרי חצות. מה המנהג של המרוקאים בתשעה באב אחרי חצות? לנקות הבית. תשעה באב אחרי חצות, קמים מהכיסא, יושבים בכיסא נמוך. מחצות היום בצהריים, קמים מהכיסא ומנקים את הבית. למה? כי יש להם אמונה שמשיח מגיע. למה? כי הוא נולד באותו יום. מה זה אומר? גם כי אלך בגי צל מוות. לא יראה רע, כי אתה עמדי. הימים האלה, היום זה ראש חודש, מנחם אב, הקדוש ברוך הוא מנחם כל אחד, אבי ואמו ינחמנו, אני אבא שלך, אתה לא יכול לעזוב אותי, היה איזה ילד, הלך עם אבא שלו ליד חוף הים, וכל הזמן הוא ראה פסיעות, פתאום הוא ראה נעלם הפסיעות, הוא צעק, אבא, אבא, איפה אתה אבא? אמר לו, עד עכשיו הייתי לידך, ראית את הפסיעות, עכשיו אתה על הגב שלי. הקדוש ברוך הוא סוחב אותנו, אנחנו צריכים, מה אנחנו צריכים? לבנה, ועוד לבנה, ועוד לבנה. ראיתי שאחד מגדולי תלמידי אבא שם טוב הקדוש רבי פנחס מקוריץ, רבנו נחמן מברסלב אמר עליו, שהוא היה גדול הדור, הוא היה קודש קודשים, מה הוא אמר? שהמשיח יבוא, אנשים יחתכו את ה... יתלשו את השערות,
ויתפסו את היד שלהם, את הורידים שלהם, יגידו וואי, הוא יתעכב, אמן, הוא יתעכב בשביל כאלה דברים קטנים, עוד איזה קיבוצניק שיניח תפילין, עוד איזה בן אדם לא ידליק אש בשבת, עוד איזה אחד יעזוב את הדוסה, יתקרב לרבי חנינה בן דוסה, עוד אחד יעזוב את האייפון, יתקרב לרבי טרפון, עוד איזה אחד יפסיק לעשות שטויות, ילד אחד יחבא את ההורים, משיח מגיע. הוא אומר, אנשים יתפסו את השערות, ימרטו. זה אומר רבי מנחס מקוריץ, תמיד שבא השם טוב הקדוש. רבי נחמן אומר, הוא היה גדול הדור, הוא היה קודש קודש, אמא הוא אומר, שהמשיח יבוא, אנשים ימרטו שערות ראשם, למה הוא יתעכב? בגלל דברים קטנים, ההוא עוד 10 אגורות לצדקה. ההוא שמירת העיניים, ההוא שלום בית, דברים קטנים. וכל מצווה שבן אדם עושה זה קירוב הגאולה. ובית המקדש נחרב בגלל שנאת חינם. מה התיקון של שנאה? רק אהבת חינם. ואיך השינוי יעשה? בדברים הקטנים. כי הבניין גדול נהיה מלבנים קטנים. ואנשים גדולים נהיים ממעשים קטנים. והכסף הקטן הוא הכסף הגדול. איזה אחד אמר לי, תשמע, אני מרוויח ככה וככה. אשתי מרוויחה ככה וככה. ואנחנו בחובות. אמרתי לו, תגיד לי, אתה מעשן? אמר לי, כן. אמרתי לו, אתה גם שותה קפה ביילו, בדלק? אמר לי, כן. אמרתי לו, אתה קונה גם שוקולד? אמר לי, כן. אמרתי לו, כמה זה עולה לך? סיגריות? אומר לי, 32. קפה, 10. שוקולד זה, אמרתי לו, זה 50, נכון? עכשיו, אתה כמה פעמים ביום אתה עושה את זה? פעמיים. אז אמרתי לו, 50, ועוד 50, זה 100. וכמה ימים יש בחודש? ובלי שבתות זה. רק 2,500, 3,000 הולך לו על מה? על הילו, על הסיגריות, על השוקולד, על הקפה. זה כסף קטן, זה רק 50. אבל הכסף הקטן הוא הכסף הגדול. דקה תפילין, אח שלי. דקה עבור דקה, זה קטן. אומר רבי נחמן, רק נקודות טובות. רק הזמרה. רבי נתן אומר שבן אדם צריך למצוא בעצמו נקודות טובות. ורבנו אומר ברש פבית, שבן אדם, איך חוזרים בתשובה? שאדם מוצא בעצמו נקודות טובות. ואומר רבי נתן, למה כל העולם לא חזרו בתשובה? כי לא מספיק דלנו לכף זכות. לא מספיק עשינו הזמרה. לא מספיק מצאנו נקודות טובות. בטח, לא מספיק נתנו נקודות טובות במי? בכל העולם, רק נקודות טובות. מעט מן האור דוחה הרבה מן החושך, יש הרבה חושך. אבל איך נלחמים בחושך? באבנים, במקלות, בכלים, באקדחים, לא. באור. באור, בנקודות טובות. לכן אנחנו נמצאים עכשיו ראש חודש, ראש חדש. בן אדם צריך להחליט בראש, זהו, אני מתחיל מחדש. למה? כי אנחנו חיים את העבר. אתמול עשיתי ככה, את העתיד, מחר אני אעשה ככה. מה עם עכשיו? בן אדם מאבד את החיים, למה הוא מאבד את החיים? כי הוא חושב על העבר, והוא לחוץ מהעתיד. דמיונות, הסביכים מהעתיד ומהעבר. מה הצדיק מגלה לנו? משה, מה שהיה היה. מה שהיה היה, אומר הארי הקדוש, מוצאי שבת, זה ההילולה של הארי הקדוש. מוצאי שבת, אי באב, ההילולה, וסייעתא דשמיא שנזכה הארי הקדוש, הארי הקדוש, מוצאי שבת, ההילולה. מה אומר הארי הקדוש? אומר הארי הקדוש, כל כמה שניות, כל העולמות מתחדשים. בהיכלות. אומר, כל העולם, כל שנייה נהיה מחדש. הקדוש ברוך הוא משנה איתי, מחליף את הזמנים, המחדש בטובו בכל יום תמיד. כן, כן. בכל יום תמיד מעשה בראשית. ומעניין, מה הארי הקדוש אומר? מה בן אדם צריך לקבל על עצמו בבוקר בתפילה? להגיד, הרי אני מקבל עצמי מצוות עשה שאהבת לרעך כמוך. ושמתי לב מתי הוא נפטר? באמצע של 9 הימים. איי, באב. יש 4 ימים לפני, 4 ימים אחרי. באמצע. כי השיא של כל 9 הימים זה אהבת חינם. והוא אומר, הארי הקדוש, עם כל הייחודים שהוא היה עושה. רבי חיים ויטל כותב שהארי הקדוש היה רואה על בן אדם, כל הגלגולים שלו, כל המחשבות שלו, כל התיקונים שלו, תעבר, הווה ועתיד. הרי הקדוש ראה מתחילת העולם ועד סופו. הוא היה יודע שיחות חיות, שיחות מלאכי השרת, הכל. הכל, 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 מיחידי הדורות. בטח. הרי הקדוש זה מיחידי הדורות. משה רבנו, רבי שמעון בר יוחאי, הרי הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש, ורבי נחמן זה אותו נשמה. זה הנשמה של המשיח שכל פעם הגיע לעולם מתקן את השמות. הרי הקדוש, מה אומר? מה אומר? שבן אדם בבוקר מקבל על עצמו ואהבת לרעך כמוך. הוא אומר זה לפני התפילה. למה? כי אם בן אדם מתפלל, אבל יש לו שנאת חינם, אז התפילה שלו חלשה. איך אתה יכול לשנוא את הבן של הקדוש ברוך הוא? לכן כולנו, אין גדולים, אין קטנים, כולנו אחים, כולנו בנים של הקדוש ברוך הוא. וצריך לאהוב אחד את השני. כמו שאני רואה, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבריך. וזה...
התיקון של השנאת חינם, שלום עליכם, איזה צדיקים. ותדעו לכם, שעכשיו הקדוש ברוך הוא מה רוצה מאיתנו? שנתחזק באהבת חינם. אי אפשר לדון אף אחד, אנחנו לא יכולים לדעת מה עובר עליו בן אדם. עד כתוב אל תדון את חברך. יכול לפרט את זה יותר לעומק, מה זה אהבת חינם? יפה, יפה. הרב קסם שואל שאלה יפה, מה זה אהבת חינם? אהבת חינם זה אומר שאני צריך לאהוב אותו בלי אינטרס, לא בגלל כבוד, לא בגלל כסף. אז האמונה אומרת שזה לא הוא. לא הוא. השם. דוד המלך שימי בן גרה מקלל אותו. לא, אין בעיה, אתה שואל טוב. הרב קסם, אם בצדיקים מסכינן, אתה שואל יפה. דוד המלך, דוד המלך. בא שימי בן גרה הגדול הדור מקלל אותו מול כל עם ישראל. מה הוא אומר דוד המלך? השם אמר לו כלל. הוא אומר, הוא לא יכול, אין אדם נושא, אף בן אדם לא יכול לעשות טוב. אין אדם נוקף אצבע מלמטה, אם כמחזים, אף אחד לא יכול לעשות טוב, אף אחד לא יכול לעשות רע. זה האמונה. האמונה אומרת שאני בן של השם, והוא אוהב אותי, והוא יודע יותר טוב ממני מה טוב לי, והוא כל יכול והוא לא מוגבל. זה לא יכול להיות שהוא יעשה לי רע. זה הכל השם. דוד המלך בא שימי בן גרה מקלל אותו, מה הוא אומר? השם אמר לו כלל. שבא בן אדם ועושה לך רע, אם אין לך מספיק אמונה, אתה בא, אתה אומר, מה הוא עשה לי, מה זה הוא? אבל אם יש לך אמונה, זה השם. רבי נחמן אומר, אם הבן אדם היה יודע מה זה הביזיונות, מה זה ביזיונות? הוא אומר, היה רץ אחרי זה ברחובות, היה רץ אחרי זה כמו... כן, כמו שהחיים. אז אם בן אדם ביזה אותך, ואם אשתך ביזתה אותך, ואם בן אדם ביזה אותך, ואם זה, מה אתה צריך לדעת? שזה השם. ואולי נגזר עליך תאונת דרכים וזה יציל אותך ממוות. כי ביזיונות זה מנקה את הבן אדם כמו מוות. אנשים לא יודעים. רבנו אומר בספר המידות, בן אדם נגזר עליו מוות, שמים אותו בכלא, הוא ניצל ממוות. ביזיונות מציל את הבן אדם. בן אדם מה? אוכל תסביך, למה הוא ביזה אותי, למה הוא אמר לי, הוריד מהכבוד שלי. העושר והכבוד מלפניך. הכבוד זה של השם יתברך. אני, אם אני מאמין, אני מאמין שאין ההשתדלות מוסיפה לבן אדם מאומה. ריבוי ההשתדלות לא מועיל לבן אדם במאומה. אם זה שלי... יש גם כבוד בין אדם לחברו. אין בעיה, ודאי שצריך להיות כבוד. אבל אתה צריך לדעת שהוא לא יכול לעשות לך טוב או רע. פרנסה, יפה, פרנסה. פרנסה זה משמיים. זה לא משנה אם תעבוד 14 שעות או תעבוד 8 שעות, הפרנסה אותו פרנסה. נגזר הבן אדם מתשרי התשרי, הגמרא אומרת, מזונותיו של אדם קצובות לו מתשרי התשרי חוץ מתשרי. מתשרי, חודש תשרי. עד תשרי, חודש תשרי. חוץ מתשרי, מה זה חוץ מתשרי? תורה, שבתות, ראשי חודשים, ימים טובים. עכשיו קסם עשה פה סעודה במיליון שקל. זה לא נחשב לך בתקציב. לא. יעני, ראש חודש זה לא נחשב. שבת לא נחשב. הוצאת לשבת, יחזור לך. כי שבת זה לא מהוצאות של בן אדם. עכשיו אם נגזר עליך שהשנה תרוויח מיליון, זה לא משנה אם תעבוד 8 שעות או תעבוד 17 שעות. הרי כל העבודה זה כללה. חטא אדם הראשון, בזה אתה פחה, תאכל קוסקוס עם תווך. כן? הרי כל העבודה זה כללה. איזה אחד... נכון, איזה אחד הגיע לאיזה רב, אמר לו, כבוד הרב, אני עובד 10 שעות, יציאו לעבודה עוד 5 שעות. אז הרב אמר לו, כל העבודה זה כללה, אתה רוצה להוסיף כללה, כללה. אומר החפץ חיים קסם, למה הדבר דומה? יפה. אומר, יש לך מחם, כמות של מים. מה זה משנה אם תעשה בזה ברז אחד או שתי ברזים, הכמות אותו כמות. אם תעשה שתי ברזים, יצא לך יותר מהר. אני אגזר עליך השנה מיליון שקל, זה לא משנה כמה תעבוד. אם תעבוד הרבה, אז בסוף השנה אין לך ראש מנוע. הכסף הוא אותו כסף. אי אפשר... כמה שעות לעבוד? לעשות השתדלות. תלוי... 3 שעות זה מספיק. תלוי בדרגה של האמונה שלך. בן אדם רגיל, זה 8 שעות. אם יש לך אמונה חזקה, אתה תביא את זה בשעתיים. זה האורחה עם הקדוש. האורחה עם הקדוש היה צורף של מלך מרוקו. הוא היה עובד רק כדי מחייתו, רק כדי שיהיה לו מה לאכול. המלך הגיע אליו ואמר לו, רבי חיים בן עטר. הבטח להם. בואו, צדיקים. שלכם. האורחה עם הקדוש. היה צורף לחיים, לחיים. היה צורף של מלך מרוקו. בא אליו מלך מרוקו, מה אומר לו? קסם. תביא להם כיסאות. קחו, קחו, ככה בנו. כך, כך, רבנו, כך, ישר פה, כך, כך. כך, זה מבורך, זה עשינו שמות הצדיקים. הוא היה... כך, רבנו. שאלה אם יש קליינטים. אברהם, שרה, יצחק, רבקה, יעקב, לאה, משה רבנו, רבי שמעון ברוך הוא, רבי יוחנן הסנדלר, היום ההילולה.
רבי שלמה יצחק, יזכו כל הצדיקים הגדולים לכל ישראל, אמן, רבינו אנחנו מפגעים בשמחה. הוא היה, אמרנו, כן, כן. אמר לו, היה צורף שמלך מרוקו, בא אליו, המלך אמר לו, אני צריך עבודה, אמר לו, לא, יש לי מה לאכול החודש. אמר לו, שמע, אתה מסתבך עם המלך, אני אכניס אותך לגובה הראיות. תכניס אותו לגובה הראיות. בגלל שהוא היה שומר הברית, הראיות לא יכלו לגעת בו, זה דרגה של אמונה. אם לבן אדם יש אמונה, אין לו מה לפחד. מה זה דאגה? מה זה דאגה? דאגה, בן אדם דואג. מה זה דאגה? א', ג', ד', היי, איפה הבית? אם יש לבן אדם ביטחון, אין לו דאגה. א', ג', ד', היי, איפה הבית? אם יש לבן אדם ביטחון, אז יש לו גם בית, זה בריאות, ואין לו דאגה. כי הוא חי באמונה. ואם, מה בן אדם צריך בחיים? רק דבר אחד, מה? אמונה. אם יש לבן אדם מאה אלף עטף, מה זה מאה אלף עטף? אבא תודה. אם, מאה אלף עטף, אבא תודה. אם יש לבן אדם א' עטף, אבא תודה, אין לו דאגות, אין לו תסביכים. בן אדם, מה בן אדם אומר? אין בן אדם נוקף אצבע מלמטה. אם זה שלי, זה יגיע עד אליי. ואם זה לא שלי, גם זה אצלי, לא יקחו ממני. זה פקיד בבנק. אפילו כמלוא נימה, שערה, חז"ל אומרים. אתה מבין? וריבוי ההשתדלות, ריבוי ההשתדלות, יסוד, היסוד של האמונה, איך קוראים לך רבי, רבנו? איך? פאר ישראל, אשריך, פאר. ריבוי ההשתדלות לא מועיל במאומה, זה יסוד של האמונה. תשמע, מה ששלי, שלי. ומה שלא שלי, כנראה לא בשבילי. נכון? מה ששלי, שלי. מה שלא שלי, כנראה לא בשבילי. אומר רבי יצחק ברייטר במכתב בשיירית יצחק, אם זה שלי, גם אם זה יהיה 100 קילומטר מתחת לאדם יגיע עד אליי. ואם זה לא שלי, גם זה יהיה אצלי, יקחו ממני. פקיד בבנק מגלגל כל יום מיליון שקל, מה נשאר לו? התלוש בסוף החודש. צינור, עובר דרכו נפט של מיליארדים, מה נשאר לו? הוא צינור. הכל דמיונות, הכל מדמה. רבנו אמר, איך קוראים לצדיק הזה שהיה איתנו? זה אתה. רבי אבי היה איתנו בטיסה למרוקו. רבי אבי שליטה. רבי נחמן מברסלב אמר, אל תקראו לה יצרה יצרה, איך תקראו לו? מדמה. על מה רבנו דיבר בדור שלנו, דמיונות. אנשים היום באינסטגרס, בכל האינסטגרם, ובמוח שף, בגוגל מט, בסנאפצ'אט, בטיק טוק, טיק טק בטיק טוק, כל הבורקס, עם חריף, עם ביצה, עם הכל. הכל דמיונות, הכל, פייסבוק זה של הסכנים, מנהל גיל 100. מה רשת תיבות פייסבוק? פיתויים יותר סובבים, בואו ונהיה קדושים. אם בצדיקות הסכינן, אז תראה מה זה. אומר רבנו, איך תקרא ליצר הרע? מדמה. מה זה יצר? יצר זאת יוצא צייר. ככה אומר חפץ חיים, דמיונות. מה זה יצר הרע? הוא מצייר רע ומייצר רע. מצייר לך רע ומייצר רע. מה זה יצר טוב? מצייר טוב, מייצר טוב. עכשיו תראו מה זה. רבנו אומר, תקראו לזה מדמה. היום אתה רואה באינסטגרם, בטיק טוק, בכל הרשתות החברתיות, אנשים רואים שם אטומה, חס חלילה, חס שלום, מצב הכלכלי קשה, אין להם כסף לבגדים. אתה רואה כל מיני מצב של כל מיני בחורות וזה. איזה אחד עוקב אחרי איזה מישהי. בא וזה, כל הזמן שולח לה הודעות, עוקב אחריה. יום אחד הפתיע אותה, הגיע אליה הביתה, מה רואה אותה? תגנת חצילים. כולה מלוכלכת, וזה עזב אותה לגמרי. ואז הוא הבין שרבנו אומר שזה מדמה, שזה דמיונות. ברשת הוא, זה נראה לו איזה מיליון דולר, במציאות זה... במקרה הטוב. זה אומר רבנו, זה מדמה, זה דמיונות. כולם שרופים על רבנו. דלוקים על הצדיק. בעזרת השם, אנחנו מברכים את כולם, יזכו להגיע לאומן ראש השנה. אמן. בעזרת השם. רבנו שג בקול גדול, אין שום יאוש, אין שום יאוש, אין שום יאוש בעולם כאן. רבנו שג בקול גדול, אין שום יאוש, אין שום יאוש, אין שום יאוש בעולם כאן. אה, הגדול. להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד. מצווה גדולה להיות
עבד את השם בשמחה, לא הייתה לו דקה מנוחה. הוא הבטיח שמי ש... הוא יתקן לו את הנשמה. הפצועה, אז נסענו. כל השפעות, מהשכונה ומאז הביתה לכאן. רגע, רגע, רגע. 10, 9, 7, 6. לא שומעים! הופה! 2. היי רבי נחמן, רבי נחמן, אין כמו. היי רבי נחמן, אוהבים אותך כולם. רבי נחמן, רבי נחמן, תביא אותנו לאומן. רבי נחמן, רגע, שנייה, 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 קסם. אומן, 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 לא שומעים. אומן, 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 אומן. אז תבוא השנה, תבוא. ראש השנה, אומן. בקיצר, צריך להתחזק כמה שיותר, כמה שיותר, בעזרת השם. עכשיו... בעזרת השם. עכשיו, עכשיו צדיקים אבי, אנחנו נעשה... תשאר איתנו, רבנו. רק מביא משמעות, אתה משחרר אותו. אין בעיה, אין בעיה. תשתדלו כמה שיותר להתחזק באהבת חינם. מי מקבל על עצמו בלי נדר, להתחזק כל יום, משהו קטן. להגיד 10 דקות תודה לבורא עולם. 10 דקות זה ים, אני יכול להגיד 2 דקות. בסדר? אני לא יצא שקרן ולא יצא. גם טוב, גם 2 דקות טוב. תודה על העיניים. בסדר, גם טוב, גם טוב. לאט לאט, לאט לאט. גם טוב, עיניים. להגיד תודה על העיניים. תודה רבה על העיניים, תודה על האוזניים. אבא, תודה. על כל... מה? גם על מה שלא טוב. יפה. הוא צודק, הוא צודק, להגיד תודה, איך קוראים לו לזה? תודה, תודה. לא, אתה צדיק, צדיק. תראה מה זה. אתה יודע מה אומרים באוס של הברסלבים? הגעת ליער. במקום הגעת ליער, הגעת ליער. מה זה התבודדות? אתה עושה את התבודדות. מה זה התבודדות? זה תורה וצילה. נכון. כמו שעבור בנותן. יפה. תראה, איך קוראים לזה עם הלבן? זה הצדיק. ירין הצדיק. אתה שומע? הוא אומר שיתחיל 2 דקות, גם טוב. מתחילים, אבל עקבי, עקביות. אין יאוש. אין יאוש. אין יאוש. אין יאוש. לא משחקים אותה, רוצים שירד השם. אין יאוש, לאט לאט, לאט לאט. לאט לאט. לאט לאט. העיקר לא לחלל. כמה שאתה זוכה לשמור, בפרט עיקר התיקון בשבת, רבנו אומר, מה התיקון בשבת? לשמוח. בכל הליקוטי מוהר"ן, רבנו כותב, רק דבר אחד רבנו הקפיד, על מי שלא שר שירים בשבת. שבת, עיקר התיקון בשבת זה שמחה. להכניס שבת מוקדם. כן. שמה, מה זה? אין בעיה, בוא תשב איתנו, בוא. מי זה, איזה צדיקים? אשריך. בוא תשב איתנו, רבנו. מה, מה אתה אומר? אמת, אמת. שמע, היה איזה מישהו, תשמעו סיפור. היה איזה מישהו, קסם. היה איזה מישהו, אברך. היה לו רכב. והוא היה צריך כסף, המצב הכלכלי שלו לא היה כל כך טוב, רצה למכור את האוטו, בדק במחירון, עולה 45,000. עשה פרסום ביד שנייה, הוא רוצה למכור את האוטו ב-45,000. לפני חודש, שמעו את הסיפור. עושה פרסום, קשרים עליו, מתקשרת איזה מישהי, שלום, ראיתי פרסמת, רוצה למכור את האוטו, אני רוצה לקנות אותו, תראה את הרכב. אומר לה, אין בעיה, סבבות לגבות, רסיסים לתריסים, סבבה אגוזים, תבואי. מגיע, מגיע. מגיעה אליו, היא מגיעה, הוא רואה איזה מישהי לא דתייה. חבר'ה, תורידו
אומר לה, אומרת לו, תגיד לי. כן, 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 תעשו, תעשו ברכות. אומרת לו, השם ישמור את חיירי. שמח וצלדי. מה עם רזיאל? רזיאל גם. רזיאל, עד כמו. כן. נמסור, נמסור. יארי, נדע את זה שטויות. לא, לא, לא. אתה צריך להתחתן. חתן לי את זה שבוע. זה, אימא לך, טוב. אל תעיר לי, שתכבד אותה. בסדר, נדבר איתך עוד מעט. בלי תסביכים, בלי עניינים, רק מילים טובות. שמירת נידה, בלי טעויות. בקיצור, האם מגיעה? אומרת לו, תגיד לי כמה אתה מוכר את האוטו? אומר לה, 45. אומרת לו, אין בעיה, אני אביא לך 45. מה פתאום הוא רואה? היא לא דתייה. ואז הוא אומר, וואי, וואי, תסביך, מה? אולי תיסע עם הרכב בשבת? רגע, בא, עכשיו ההוא חזר בתשובה, הוא לא יודע מה ההלכה אומרת, מותר, אסור, כאשר לרב שלו, אומר לו, כבוד הרב, יש פה איזה מישהי, אני רוצה למכור את האוטו, אבל היא רוצה לנסוע באוטו בשבת. מותר או אסור, כשר או פסול, הרב אומר לו, מבחינה הלכתית, שולחן ערוך מותר. אבל אם אתה באמת מכבד את השבת, אולי לא כל כך כדאי, למה? סיפר לו את הסיפור בגמרא עם הפרה של רבי אליעזר, שאז הוא מכר את זה והפרה לא רצתה לזוז. ואז מה הוא אמר לה באוזן? זה גוי. אז אם זה גוי, מותר. ואז הפרה התחילה ללכת. אמר לו, מבחינת הלכה מותר. אבל אם אתה באמת מכבד את השבת ואוהב את הקדוש ברוך הוא, שלא יהיה לך מצפון שהאוטו שלך ייסע בשבת. באוטו שאתה הקפדת, אתה מותר, אבל זה לא מהודר. אז מה הוא אמר? אמר לה, אני אביא את הרבנית, הביא את אשתו, הוציאו ילקוט יוסף, הוציאו ספרים, התחילו לשכנע אותה. אומרים לה, את יהודיה, את צדיקה, אל תיסעי בשבת. היא אומרת, עזבו אותי כפייה דתית, אל תחזירו אותי בתשובה, היא יכלה תסביך. אומרים לה, לא, אבל זה. בקיצור, מה הוא אומר לה? אומר לה, תשמעי, מותר, אבל אני לא רוצה שהאוטו שלי ייסע בשבת. ירין, שב. לא, אני כמו חבר, מלמטה. תגידי, אין אוהביות, תחשידי. בקיצור, הוא אומר לה, מותר, אבל אני לא רוצה שהאוטו ייסע בשבת. ואז הוא אמר לה, סליחה, גברת וזה, אני ממש ממש מתנצל, סליחה, אני מעדיף לא למכור את הרכב. אמרה לו, בסדר, אין בעיה, את לא חייבת וזה. טוב, תשמעו, תשמעו מה זה כוח של שבת. תשמעו מה זה כוח של שבת. טוב, לא מכר את הרכב. עשה עוד פרסום ביד שנייה, מחכים שבוע, שבועיים, מגיע עוד איזה מישהו, מגיע הבן אדם, מגיע עוד איזה מישהו, שלום, אתה רוצה למכור את הרכב? אומר לו, כן. כמה אתה רוצה עליו? 45. אומר, אני יכול לבוא אליך, מגיע אליו. אומר לו, תשמע, פתאום מה הוא רואה? בן אדם עם כיפה, פאות, ציצית. הוא יבין זה, הוא לא ייסע בשבת. אם הוא דתי, הוא לא ייסע בשבת, נכון? הוא אומר לו, תשמע, המצב של, אני לא יכול להביא 45, אני יכול להביא 42 וחצי. אבל הוא אומר לו, אתה לא תיסע בשבת. הוא אומר לו, בטח, מה, אני דתי, אני אברך, איך אני אסע בשבת? הוא אומר לו, קח את האוטו. לקח את האוטו, מחר לו זה, הביא לו 42 וחצי. נכנס לרכב, לבית, התחיל להתבודד, אמר, ריבונו של עולם, לקראת שבת לכו ונלך, כי היא מקור הברכה. שבת זה מקור הברכה. רבי שלמה אלקבץ אומר, בעלך דודי, רבו של האחי הקדוש אומר, לקראת שבת, כן. הלוואי נזכה לחזור בתשובה ולא בטרמפים. אני מתחזק כל יום מחדש. לא, אני מהבית דתי, אבל אני מתחזק כל הזמן. רוצה להתחזק, לראות השם. אמן, אני רוצה לחזור בתשובה. אני רוצה, רוצה. אמן, אמן, שנתחזק. אוי, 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 אוי. יש חולצה לבנה. אבל זה עושה... הדוקטור הכי גדול זה רבי נחמן. בקיצור, תשמע, הוא בא מתבודד, אומר, ריבונו של עולם, אני רציתי להשקיע בשבת, שבת זה יותר מכיפור, שבת זה עשרת הדיברות, הרי המצוות, שבת זה מקור הברכה. איך יכול להיות שהשקעתי בשבת והפסדתי, כביכול, שככה הייתי מקבל 45, ככה קיבלתי 42 וחצי. כן, יוצא מהחדר, התבודד, מקבל טלפון מהבן אדם, מתקשר טלפון, מתקשר הבן אדם, אומר לו, תשמע, אני ראיתי שרצית 45, לא כל כך הסתדר לי, הבאתי לך 42 וחצי, אני רוצה להביא לך עוד 2,000. מעצמו, ירד למטה, הוא הביא לו עוד 2,000. התקשר לרב, כן, תראה מה זה, קיבל 44 וחצי, התקשר לרב שלו, אומר לו, כבוד הרב, תראה איזה ניסים, אומר לו, מה קרה, אומר לו, רצית מישהי לקנות ב-45, לא רציתי בגלל כבוד השבת, חיכיתי שבועיים, הגיע מישהו, הביא 42, התבודדתי, הביא עוד 2,000. אומר לו, כבוד הרב, אם שבת מקור הברכה, למה לא קיבלתי 45? אמר לו, הרב, תגיד לי את האמת, אורגינל, אתה עשית את זה בשמחה? או שעשית את זה בבאסה? אמר לו, עשיתי את זה בעצבות. אמר לו, אם היית עושה בשמחה, היית מקבל גם 47. כי עיקר השבת זה לשמוח בשבת. אנחנו אומרים בתפילה, ישמחו במלכותך.
אמן, לבריאות. יום שמחתכם אלו השבתות. מה התיקון בשבת? שירים של שבת, אוכל של שבת, לאכול בשבת. שירים. יפה, שבת. נכון, להשקיע בשבת. אומר החפץ חיים, להכניס שבת מוקדם. אומר, אתה רוצה רפואה? תכין שולחן שבת מוקדם. לא, לא, אומר הרמב״ם, לחכות. עדיף חצי שעה לפני. אם אדם יכול. אבל, שמע, סגולה לרפואה, סגולה לזיווג. איך קוראים לצדיק הזה? בן שואל אם יש סגולה לזיווג. אתה יודע מה זה שבת קלה? אם בן אדם יכניס את הקלה מוקדם, יגיע לו קלה מוקדם. ככה אומר רבי יעקב אדלשטיין. אומר חפץ חיים, זה סגולה לרפואה. אומר חפץ חיים, זה סגולה לפרנסה. לא לעשות עסקים שישי אחרי חצות. בטח, מי שישי אחרי חצות, לא לדבר על פרנסה, לא כלום. שבת מגיע. לקראת שבת, לכו ונחכה כי מקור הברכה. שבת להשקיע בשירים של שבת, באוכל של שבת, בתפילות של שבת, שירים של שבת. כן, כן, כן. כן, וקסם אמר על רבנו הקדוש. יפה. גם טוב. אפילו דקה לפני. אתה יודע, איזה מישהי, קיבוצניקית, לא שמרה אף פעם שבת. אשתי אמרה לה, תכניסי שבת מוקדם. מה היא אמרה לה? אני לא שומרת שבת. היא אמרה לה, תראי לה הקדוש ברוך הוא שאת רוצה. העיקר זה הרצון. וזה האמת. זה אמת לאמיתה. קסם הצדיק בא, אמר, נדבר על רבנו הקדוש. תדעו לכם. יפה. תדעו לכם. זכינו שאנחנו זוכים לדעת מרבנו הקדוש. נו. תראה מה זה רבנו הקדוש. רבנו זה המתקן היחיד. רבנו אמר, מי שיבוא על קברי, ייתן פרוטי הצדקה. יש אנשים פה עדים שחיים איתי. כל פעם שאני מגיע לאומן, נקרא לי הכתף. זריקות אנטיביוטיקה של הרוסים. הרוסים לא יודעים לתת זריקות. כל זריקה כזאת, אחי. וואי, וואי, תיקונים. תיקונים. רבנו מתקן אותך. זכית. מזומן. אורגינל. סגרת אומן ראש השנה? אמן. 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 אשריך. אשריך. אתה יודע, אני אספר לך סיפור. איך קוראים דניאל, הבחור ההוא מאשקלון? לא, לא, זה שאסף הביא אותו לבית רבנו. שמע, היה איזה מישהו. שמע, קסם, היה איזה מישהו. שמע, היה איזה מישהו. הרב איתן הביא אותו לשיעור. זה בן אדם שהיה לו דום לב. הביאו אותו לבית חולים, רופא קבע מוות. זה סיפור צמרמורות, שמע. בן, ירין, קסם, אתם איתנו כל הצדיקים. מניה, נו, נו, מניה. שמע, רבי אבי, איזה בן אדם, היה לו דום לב. רופא קבע לו מוות, רופא קבע לו מוות. מה, אתה ראית אותו שהוא הגיע אז עם הרב איתן בבית רבנו לפני 3 שנים. בקיצור, הביאו אותו לחדר קירור בברזילאי. הביאו אותו לחדר קירור, לקחו אותו, רופא בדק, קבע לו מוות, הביאו אותו, לקחו אותו הסטאג'ר הזה, הכניסו אותו לחדר קירור בברזילאי. הוא מכניס אותו לחדר קירור, מה הוא שומע? דופק, פתאום הוא שומע רעשים. יש לבן אדם דופק, הוא שומע חרחורים. באו, הבן אדם מתעורר, מה הוא מספר? הוא מספר שהוא היה בשמיים. הבן אדם קוראים לו, תתקשר לאסף, איך קוראים לבן אדם? יעקב אלביטי, אלביטי. הבן אדם, הוא הגיע לבית רבנו, הוא סיפר את זה. והוא אמר, וזה מצווה לפרסם את זה, תראה מה זה כוח של רבנו הקדוש. הבן אדם הזה היה באומן, והוא מספר שהוא היה בשמיים, הגיע לבית דין שמעלה, פתאום רבנו הגיע, רבנו אמר, תורידו אותו לעולם הזה, הוא תלמיד שלי. הוא היה אצלי ככה וככה פעמים, והוא לא ידעתי, אבל הוא זכה להגיע לאומן. רבנו אמר, הוא תלמיד שלי! הורידו אותו לארץ. אסף, הוא זוכה להוציא קבוצת לאומן, אנחנו איתו עכשיו באומן ראש השנה. רגע, שנייה, תהיה בממתינה, אל תהיה תפוס, קסם. שנייה. הוא אומר, תשמע מה זה. הוא אומר, אתה מכיר את ההוא? ספר לך עוד רגע בדיחה. בקיצור, מה הוא אומר? אתה שומע, בן? הורידו אותו לעולם הזה, והוא התחזק, ואסף ראה את זה בכתבה באשקלון. הזמין את הבן אדם, הבן אדם סיפר את הסיפור הזה בבית רבנו. תראה מה זה כוח של רבנו הקדוש. ויש עוד איזה בחור...
הלוואי שנזכה. אני זוכר לנסוע לאומן ראש השנה 18 שנה. אשתי צאצאית של רבנו, היא דור תשיעי. הילדים שלי צאצאים, לא אני. בקיצור, היא דור תשיעי, תשמע. אני כלום, ירין. בקיצור. שפיצים, שפיצים בגרביים. היו על איזה מי? אני נשמע לך, כולם מתחזקים יותר. שמע, הייתי באיזה טיסה, ירדתי, הייתי באיזה מקום, אני יורד מהטיסה, הלכתי עם איזה שתי בחורים. בקיצור, אני רואה איזה שתי מושפעים, אומרים, תגיד לי, זה הוא מהסרטון של השפיצים בגרביים? הוא אומר, לא נראה, הוא אומר, תראה את הבחורים שהולכים איתו, זה הוא. בקיצור, תשמע משהו חזק. או, קוף, קוף. קסם, שתתפוצץ סמוי של רבי נחמן! וואי, וואי, השם ישמור עליכם. או, מה נשמע? או, רבנו! אתה מכיר אותו? זה משדה דוד, חבר שלי יהלום. אסיף, אסיף. כן, כן. אסיף, השם, היינו מקודם בחנוכת בית של יהלום. אשרנו, מה טוב חלקנו, שזכינו להתקרב לרבנו. מה טוב חלקנו שזכינו להתקרב לרבנו אשרנו מה טוב רגע מי רוצה לקבל על עצמו בלי נדר בעזרת השם נו אמרת שתי דקות התבודדות מי רוצה לקבל על עצמו בלי נדר תפילין או, אשריך. גם שומר על הברית, אחי, שם ציציות. אתה, בן כמה אתה? ברך אותו. ברך, כי אשריך. תביא את זה. אשריך. ומה עם מקווה? מקווה. מקווה פעם בשבוע. שדל יותר. שבועיים אפילו. שדל יותר. רבנו אומר שתיקון הברית הראשון זה מקווה. רבנו אומר. כן, כן. תטבול בים. ים. מה? אפילו בים. מה? מה? לא, אבל זה לא מקשמים. טבול בים. מה? או שעם הבגד רפוי, שכל הגוף שלו יהיה במים. אפילו ישחרר שנייה את הבגד, ששנייה אחת כל כולו ייכנס לתוך המים. אם לא, זה לא תופס. תטבול לבד, במקום שאין אף אחד. מה? לך למקווה נקי, אין אף אחד. זה משהו במוח. אז תטבול בים, לא טוב? מעיין, ים. זה מקווה. אשריך, והתבודדות, התבודדות. הילד שלי הקטן, כבר 10 ימים עובר ניתוח. איך קוראים לו, תגיד עוד פעם? נריה נחמן. מי שבירך אבותינו אברהם יצחק יעקב משה אהרן דוד ושלמה, יברך את השם הטוב, נריה נחמן בן? קרין, שבעזרת שם הניתוח יצליח. שיהיה בריא לגמרי. שישן טוב בלילה. שבעזרת שם יהיה צדיק. אמן, שיוכל להחזיק ספרים, תורה, תפילה, יראת שמיים, מידות ובקשה ותאם לכן ירצה ונאמר אמן. כולם פה מניחים תפילין? לא, בלי טעויות. אז תשתדל להתחזק אפילו 40 יום. אחי, לפני 7 שנים ראיתי תפילין, אבל אני בסירוגין עכשיו. לאט, בעזרת שם יזכה להתחזק בתפילין. מי רוצה בעזרת שם בלי נדר שמירת שבת? שמעתי שבת הזאת, יאללה, שומר גם את השבת הזאת. או, השבת הזאת תשמור, בעזרת השם. ולהשקיע בשבת. שירים בשבת, שמחה בשבת. שלום בית. כן, עושים הליכות ביחד. הליכות, לעשות הליכות ביחד. ונתק את הטלפון שאתה מגיע הביתה. שיתחזק, אמן. מי רוצה?
שם הכיסוי ראש. אה, כן? אה, אז תתחזק. לאט לאט. יאללה, יהי רצון, בעזרת השם, נברך אותו. נברך את קסם הצדיק, שיזכה לשמור שבת. שיזכה, רגע, תגידו אמן. שקסם הצדיק יזכה לשמור שבת. אמן. שלום בית. אמן. אהבה כמו שלום ורעות. הצלחה להגרלת האלף, תגיד. נו, נו, אבא, נו, כפר, נו. הצלחה במה שטוב לו. יזכה ללמוד תורה. אמן. תפילה. אהבת חינם. בלי תסביכים. תגיד לי, יש לבן. שיזכה לא לעשן ולהתקרב לעשן. השם יצילנו מהלבן הארמי. מים של הרב. בעזרת השם, יהי רצון. מי רוצה להתחזק? שבת, שבת, שבת. כולם שומרים שבת? מי רוצה להתחזק בשבת קודש? שבת קודש. יאללה, מאור, מאור בן ילנה, יזכה להתחזק בשמירת שבת. כי יש מרה שבת, אל ישמרני, אותי לעול מעט. תפילין, מה עם תפילין? כולם פה תפילין? אין. בעזרת השם. כן, בלי נדר. תתחיל. אופה, אופה, שנייה, רגע, רגע, שנייה. אפרים בן מילנה, השתדל להתחזק בתפילין. כי יש סגולה גדולה אם בן אדם מניח תפילין שלוש ימים, ביום הרביעי כבר יותר קל. אם בן אדם עושה מצווה שקשה לו, אומר, החפץ חיים זה כמו 100 ימים שהניח תפילין. למה? כי אהבה נמדדת בזמן קושי. שבן אדם קל לו להניח תפילין זה לא חוכמה. אם בן אדם, יפה, אם בן אדם קשה לו להניח תפילין, מניח תפילין, זה נחשב כמו 100 ימים שהניח תפילין. ואם הוא עושה את זה בשמחה, אומר אליהו הנביא, זה כמו 1,000 ימים. אם בן אדם רגע, רגע, אין לי עוד יד. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. בעזרת השם, אפרים בן מילנה, שבעזרת השם יזכה להתחזק להניח תפילין כל יום. בזכות זה יזכה לשמחה, הם הגיעו מראשון. אחי, כן, אני מכיר אותם. או, איפה אני מכיר אותם? אתם מהמזרח פה, מהמרכז כזה. אה, גני אסטרגר, בישו, אני גני אסטרגר, אני דוד זון. בידג'ו, בידג'ו. דוד זון הייתי גר. ישראל ישראל לא, סיגל ישראל לא, אתה משפחה שלהם, לא? יש לנו פה תפילין ושבת. מה עם שמירת הברית? שמירת הברית. 40 יום. חסימה לפלאפון! לא לראות שם... זה צריך להיות עם גרנטיה. או! שנייה, שנייה, יש לנו... הצלחה של קסם, 40 יום לא להיכנס לפייסבוק ושום דבר. או!